הרב, מה צדיק שלו? תקשיב, מה צדיק? כל אתה מדבר על לשנוא וזה, אז לדוגמה אני עולה לאוטובוס ואיזה מישהו אומר לי תודה, לא, צדיק, לא, לא, לא ללמוד תורה, ולמדתי ונלחמתי, אז יש מישהו ויש שמחה? יש תורה ושמחה וששון? חיים שלי, אתה איזה מתוק אתה. וואלה, אתה מתוק מדבש אתה. עם איזה כופר, או איזה מקולב, אמר לך לא ללמוד תורה, ואתה למדת, השכר שלך פי אלף יותר גבוה. אתה רוצה לתת לך ראייה? כן. פפוס ולוליאנוס, שמעת עליהם? בירושלמי, בתענית, שמעת עליהם. אתה צדיק, אתה שומע הרבה סיפורים. עכשיו תשמע. הם נתפסו בבית, הם נתפסו ונכנסו לבית האסורים. את מי הם פגשו שם? את רבי עקיבא. בסדר? רבי עקיבא, כן. כן. על מה הם נתפסו? על מה רבי עקיבא נתפס? על מה? שלמד תורה, שאמר לו אותו נהג, אל תלמד. פפוס ולוניאנוס על מה נתפסו? על דברים בטלים. מה זה דברים בטלים? הצילו את כל העם ישראל שלא ייכחד. מה אמרו לרבי עקיבא? אשריך, רבי עקיבא, שנתפסת על דברי תורה. ואוי לנו שנתפסנו פפוס ולוליאנוס על דברים בטלים. השכר של מי שלומד תורה בצער, ומי שעוסק בזיכוי הרבים בצער, ומי שנותן ולומד ועושה ואין לו מאיפה, הוא הרבה יותר גדול מזה שעושה הכל בקלות. אז אתה כפר עליך שלמדת תורה במקום שאמרו לך אל תלמד פה תורה, ועדיין למדת? כפר עליך, אתה רבי עקיבא של דורנו אתה. מגיע לו כפיים, מה תנו לו מה? אתה הבנת את זה קושקוש? כן. איזה מתוק אתה.